יאלי יקר. צהריים טובים, אדוני הנשיא. צהריים טובים, קולך הוא כבר קול של בוגר. אני רוצה לומר לך, יאלי, אני הייתי בכיתה א' כשקמה המדינה. וכשהייתי בכיתה י' בגימנסיה רחביה בירושלים, היו שתי מערכות שלימדו אותי על המדינה שלי, על העם שלי ועל הארץ שלי, ועל החברה שלי, על היחסים בתוך החברה שלי, יחסים בין יהודים וערבים, בין ותיקים לעולים חדשים, בין ספרדים לאשכנזים, ולמדתי בשתי מערכות. אחת זה היה בבית הספר, שהיה חשוב, אבל הוא לא היה חשוב כמו המערכת של הצופים, שהצריף שלו היה בחצר בית הספר. וכשהייתי לאחד מהאנשים אשר קבע במדינה, אני הייתי בין אלה, יחד עם חיים אורון, ג'ומס ממפ"ם, ועם שלי יחימוביץ' ממפלגת העבודה, ועם השר יעקב ליצמן מאגודת ישראל, כולנו יחד באנו והבאנו תקציב לתנועות הנוער, כי חשבנו שתנועות הנוער הם לחינוך ולגיבוש האישיות של כל אחד ואחד מאזרחי ישראל, מכל העדות ומכל השבטים ומכל העמים, חשוב להם מאוד לאהוב את הארץ על ידי הליכה בשביליה וללמוד את ערכיה, ערכיה המשותפים, הערכים המשותפים לכל אזרחי המדינה וגם לנו במנהיגותינו במדינה שהיא יהודית ודמוקרטית. כל זה למדנו בצופים. והצופים או תנועות הנוער, כל אחד על פי דרכו, אם זה השומר הצעיר או התנועה מאוחדת או ביתר או בני עקיבא או עזרה, כל התנועות, כל תנועות הצופים, הנוער העובד, כל תנועות הנוער הן חשובות ביותר לגיבוש כולנו. ולכן הבקשה שלך היא לא הייתה בקשה כאילו אתה מאיר את עיניי לאיזשהו דבר, אני פשוט הזדהיתי עם הבקשה שלך כאילו אפילו אני לקחתי לעצמי את העוז ולומר, זה לא הוא הגיש את ההצעה, זה אני והוא הגשנו את ההצעה, למרות שאני יודע שאתה הגשת. ואני שמח ואומר לך שהיה לי בגישה עם שאול מרידור מאגף תקציבים רק ביום חמישי, תנועות הנוער יקבלו את אותם מענקים ואת אותם תקציבים שיאפשרו להם להמשיך וללמד את בני הנוער את אהבת הארץ ואהבת העם והמדינה. אדוני הנשיא, קודם כל, תודה רבה שחזרת עליי, זה בכלל לא מובן מאליו. למה לא מובן מאליו, יקר שלי? יאלי, את זה למדתי בצופים. יהיה נכון, נכון תמיד. אז תודה רבה שחזרת עליי והתייחסת ושהקשבת וזהו. שתהיה לי בריא. קודם כל הקשבתי, כי דבריך היו דברי טעם והם הביעו באמת את את הצורך הכל כך חשוב לבני הנוער בישראל, למנהיגים העתידיים, לבוא ובאמת לרכוש את הערכים שעליהם אנחנו רוצים לגדל את הדורות הבאים. אתה אחד ממנהיגי הדור הבא, ואם לא ישמעו לך אותם אנשים שמקבלים החלטות היום, כמו נשיא מדינה, כמו ראש ממשלה, כמו חברי כנסת ושרי ממשלה, אם מלמדו אותך שאפשר לא לענות לאזרחים, אחר כך כשאתה תהיה מנהיג, גם אתה לא תענה לאזרחים. תמסור דרישת שלום לכל החברים. דואגים לכם, דואגים לכם. תנועות הנוער, יהיה מי שידאג להם. תקציב המדינה יתייחס אליהם במלוא הרצינות, מתוך ידיעה שבלי תנועות נוער אנחנו חסרים. אז תודה רבה, נשיא. כל טוב יאלי, כל טוב, ביי. שלום, כבוד הנשיא, מה שלומך? אהלן אלדד. אתה נמצא בקבוצה שבאמת נאבקת במכה שנפלה על האנושות כולה, אבל הם הסובלים העיקריים לא רק ברמה הבריאותית, אלא ברמה האישית היותר עמוקה, משום שכאשר אתה מאבד את פרנסתך וכאשר אין מושיע, אתה נמצא גם במצב שבו יש סכנה לבריאות וסכנה לשפיות של כל אחד ואחד מאיתנו. אני מאוד שמח שהצלחנו נקודתית לעזור לך. אני גם יודע שהמערכת של בית המחוקקים הישראלי, שכמעט 10 שנים הייתי יושב ראש הבית,
מטפלת בעניין על מנת לקיים ולארגן חקיקה שתתייחס לצורך לבוא ולעזור לכל עצמאי בשעות קשות כפי שאנחנו נמצאים בהם. ואני שמח על מה שיכולנו לעזור. אינני יכול להבטיח שאני יכול למלא את תפקידה של הכנסת, כי אני לא הכנסת. כל מה שאני יכול זה לדבר עם כל נבחרי הציבור, על מנת להסביר להם כמה רבים אותם אנשים המחזיקים את כלכלת המדינה בעצמם, בידיהם. הם עוזרים למדינה יותר מה שהמדינה עוזרת להם, וכאשר אין מי שיושיע, צריך גם כן לחשוב מראש איך אנחנו רואים בהם את אותם אנשים שהם אבני יסוד בכלכלת המדינה, איך אנחנו עוזרים להם בשעת מצוקה. יישר כוח, אתם עושים תפקיד מאוד חשוב, ואני חייב לציין קודם כל, אני נרגש ומעריך באותה נשימה לגבי השיחה הזו. באמת הצלחתם לעשות מה שלא הצלחתי במשך 4 חודשים. נתקלתי בהמון קשיים וקיבלתי שירות שבתחילתו, אני חייב לציין, הייתי סקפטי. אבל ברגע שמיליתי את הטפסים וראיתי את הפרסום, פשוט קיבלתי תשובה תוך 24 שעות במענה, תוך 3 ימים, שזה השקיע אותי ואתה יודע, גרם לי ל... קודם כל, בחמרת לתחת השיחה, בהיבט הנפשי, זו תקופה מאוד מאוד מורכבת לאנשים עצמאים, שבאמת תלויים בכל כך הרבה גורמים, ולא בשביל להתעשר, אלא בשביל להתפרנס בכבוד במדינה. ואני, אתה יודע, כל כך נרגש ושמח שהצלחתם לתת מענה, במיוחד לאנשים כמוני, עסקים קטנים, שהם כל כך תלויים בשלטונות ובבירוקרטיות, שאני מתקלתי בהם, שזה היה לתוך עניין שלטון רשות המיסים. ואני כל כך נרגשתי מהתשובה ומהטיפול שאני פשוט חושב שזה ראוי להערכה, וגם שלחתי מייל והוקרה ותודה לכל מי שטיפל בזה. תודה רבה לך על התודות שאתה נותן לנו, אבל זה לא עניין של תודה, כי באמת זה תפקידנו. הרי אתם העסקים הקטנים, כל עסק קטן שהוא מצרף לעסק קטן אחר, יוצרים את כלכלת המדינה, יוצרים את החוסן החברתי, יוצרים את החוסן של היכולת הביטחונית שלנו. תשמע, משבר הקורונה, כולנו נוכחנו, או שהפך כבר מזמן ממשבר בריאותי למשבר חברתי, למשבר כלכלי. אנחנו, כאדם שמלווה עסקים בפיתוח שלהם, אתה בעצמך, יודע שמאחורי כל עסק קטן יש חלום גדול, ופתאום שהחלום הופך להיות איזה שבר שאיש לא ציפה אותו ולא צפה אותו, אנחנו מוכרחים לבוא ולהושיט עזרה. זה הערבות ההדדית וזה הצורך החברתי שכולנו לערוב אחד לאחר. אני מנסה להסביר זאת ומצליח לכל חברי הכנסת ולשרי הממשלה. ואני מקווה שהם גם מבינים זאת. אני רואה גם בהחלט סימנים שהכנסת מבינה יותר ויותר, ושמתגבשת חקיקה שתבוא לתת מענה למצב שבו בשעת חירום ובשעה של מצוקה המערכת כולה תדאג גם לאותם אנשים אשר נמצאו בפני קיר חסום מפני אפשרות לקבל את הסיוע שכל אזרחי המדינה מקבלים אותה, והעסקים הקטנים, העצמאים, גם כן יזכו מיד למענה ולדרך שבה בשעה קשה הם יוכלו למצוא את העזרה הדרושה כדי לעבור את הימים הקשים. אז באמת אלדד, אל תתרגש, אני מתרגש בדיוק כמוך להצליח ולעשות את התפקיד המוטל עליי. כי פעמים רבות לדבר זה דבר יפה, אבל לדבר זה לא מספיק. צריך גם להצליח בדיבורים ולהביא לידי מצב מינימלי לפחות, שבו אנשים יוכלו לדעת שיש מי שדואג להם. יש מי שדואג להם, לא כמו שהם יכולים לדאוג לעצמם, כי אתם יודעים לדאוג לעצמכם, ואתם יודעים להגשים חלומות ולהפוך רעיונות קטנים לדברים גדולים, ואנחנו צריכים לעמוד כולנו כחברה כאשר אתם נדרשים לעזרה. לי הוכחתם שזה לא דיבורים, ואני הוכחתם לי שזה גם במעשים, ואני מסכים איתך בכל מילה שאמרת, ואני מחזק אותך ואומר ישר כוח על המעשים הטובים בזמנים הקשים האלו,
וזה בהחלט מראה שיש מי שגם דואג לנו, ואנחנו לא רק עומדים לבד ומנסים לשרוד בעצמנו. אני מודה לכם באמת על הדברים האלה. תודה לך אלדד, ובאמת ברכות לכל המשפחה, ובאמת מקווה שאנחנו נגיע לימים הטובים ולבשורות הטובות, והעומס הגדול שקיים על המערכת הציבורית יפחת יותר ויותר על ידי כך שהקורונה תיעלם והעסקים ימשיכו לפעול בעצמם מבלי צורך לבקש עזרה. אני מודה לך על כל עזרתך למדינה במשך כל הימים שבהם אתה פעלת מבלי צורך לבקש, אלא אתה נתת יותר ממה שקיבלת משום שכך חשבת שצריך שיהיה. תודה אלדד. תודה אלדד. תודה, כל טוב, תודה רבה לך.